אמרו לנו לעשות סדרה לאנשים שקיבלו 800 בפסיכומטרי. אוקיי. זה כאילו אוכלוסייה שהיא... אני לא יודע אם חומר אחרי הטלוויזיון היא הכי חזק שיש, אבל... דווקא זה היה יופי. סבבו. אז בואו, בואו תראו מוח. וואו. אז מה שרואים פה, זאת הגולגולת, האפור זה המוח, והכתם הלבן הזה. זה דימום. זה בן אדם שכרגע מדמם וצריך עזרה של רופא. כמה שיותר מהר. לא, לא, בלי קוד, בלי קוד. בלי זה אבל. לא, לא, לא. היי, אני צריך להשגיח לראות שאין פדיחות בזה? איזה פדיחות כבר יכולות להיות? הכל, אתה תתפלא, אתה תתפלא. אתה אומר ריגול תעשייתי. דרך דוקוטיים, כן. כמה אנשים האלגוריתם שפיתחתם מעריך את החיים? בטח עשרות אלפים. אני אעשה לכם אילוסטרציה. הרופא, יש לו את האפליקציה, הוא מקבל התראה, מהירה אותו בלילה. והוא מסתובב, הוא לוקח את זה, הוא אומר, אוי, הנה יש לי, יש פה שבץ. ככה זה נראה. שבץ זה אירוע שהוא מאוד רגיש בזמן. כל דקה שעוברת, שטיפול מתעכב, החולה מפסיד בממוצע שבוע של חיים. מה שאנחנו עושים זה זיהוי אוטומטי של אירועי שבץ מוחי, בשביל לעזור לחולים לקבל טיפול כמה שיותר מהיר. תוך 5 דקות, הרופא מקבל את זה לנייד. אנחנו מותקנים בלמעלה מ-200 בתי חולים בארצות הברית, ו3 בתי חולים בארץ. בלב של המערכת נמצא אלגוריתם של בינה מלאכותית, שלימדנו אותו לפענח סריקות. הוא פשוט עושה את זה אוטומטית, הוא עושה את זה יותר מהר, והוא לא הולך לישון ולא לוקח הפסקות. אז הוא שם כל הזמן, בענן, מקבל את הסריקות, מפענח ומטריע. אז זה האישור FDA שקיבלנו למכור את המוצר שלנו בארצות הברית. לקח לנו לא מעט זמן לקבל אישור FDA, זה היה די הרבה מאמץ. 9 חודשים, 10 חודשים. שסבר, אישור FDA. סטארט-אפים אוהבים לרוץ מהר, אצלנו מה שלא קורה ככה זה לאט. אתם רוצים לרדת לאכול צהריים? יאללה, בואו לאכול צהריים. אין דרס קוד בהייטק, לא. כמה מנות? 4 מנות. כל הסיפור הזה של העיכובים וכן הלאה, זה דברים שאני ראיתי אותם ממיטת החולה, מה שנקרא. בוקר אחד קמתי, שיחקתי עם הבן שלי על השטיח, ופתאום לא יכול להזיז יד, לא יכולתי להזיז רגל, לא יכולתי לדבר גם בשלב הזה. חוויה מאוד מלחיצה ומפחידה, ותוך כדי הבלגן בבית חולים, לוקחים אותך לפה, לוקחים אותך לשם, קוראים לרופא ההוא, מנסים להשיג רופא, והוא לא עונה. אז זו החוויה, מה שנקרא, מגוף ראשון. זה מוח לפני שבץ, זה מוח אחרי שבץ. האמת שלא תכננתי לעשות פסיכומטרי. התחלתי ללכת ללמוד מתמטיקה באוניברסיטה, וזה לא חוג עם דרישות קבלה יוצאות דופן, אתה פחות או יותר צריך דופק ותעודת זהות. אבל לקראת השחרור, התברר שאפשר לקבל כמה ימי חופשה מיוחדת. אם נרשמים פסיכומטרי, זה לא חשבתי שקבל 800. אבל קיבלתי, זה היה נחמד. שתף אילנה דיין. אילנה דיין קיבלה 800 פסיכומטרי? נגיד, זה מצחיק לקחת אישה כמו לילן דיין, שהם כל ההישגים שלה, ונתה לזה מבחן שזה... זה. אבל למיטב הבנתי, 800 אומר שלא עשית אף טעות בשאלה. אז בואו נראה, מה עוד? בואו נראה, יש פה עוד חבר'ה. זה פה כותבים קודים? כל החבר'ה כותבים קודים. אנחנו מרגישים שאנחנו מביאים מהפכה. להגיע למצב שכל חולה שעובר שבץ בעולם, ממקסם את הסיכויים שלו להחלמה. חד משמעית, אנחנו נמשנו את העולם. אני חושב שאנחנו עושים את זה כבר. יש מיליון מה לעשות בהלכר, ברפואה, בלי סוף.